Yes. When you dug one. Zulu. Did you say that? Shrek. קוראים אותו נירוני. אתם בראש. ושוב את על אותו התדר, ותשוב את שמופיע בחדר, ותשוב את שאותי מאפנטת, ותשוב את, ושוב את, ושוב את על אותו התדר, ותשוב את שמופיע בחדר, ותשוב את שאותי מאפנטת, ותשוב את, יאו. כזאת יפה ומדהימה, מצוירת אלימה, משדרת וייב כזה שתמיד בא לי בזימה, נעימה ועדינה, גנים עם האדמה, מחזיק את היד שלה, איך היא מרגישה חמה, פעם היא הלכה מכאן, הלכה ולא חזרה כמעט, כשהיא חזרה אמרה שלא מצאה כמו שנתתי לה, בשום מקום ושום דבר, לא הרגיש כל כך נכון, עכשיו היא רק יושבת פה, נשבעת שלא לעזוב, עומד מולה מסכול טיפה, איך היא מדריבה אותי, מאמין לכל מילה, איך היא מרמה אותי, איך אני אף איתה, איך היא מעיפה אותי, נסחף אליה כמו ים, איך היא מציפה אותי. ותשובת על אותו התדר, ותשובת שמופיע בחדר, ותשובת שאותי מאפנטת, ותשובת בי... ותשובת... ותשובת על אותו התדר, ותשובת ביץ'י.